חדשות ספורט יום שלישי 11 ביולי, הקשר הארגנטינאי האיטלקי כריסטיאן בטוקיו חתם בקבוצת מכבי תל אביב, נאחל לו המון בהצלחה, הוא עובר מהקבוצה הצרפתית ברסט, נאחל לו המון בהצלחה. החלוץ הברזילאי קאיו, טובים הסיכויים שישחק בקבוצת מכבי חיפה כדורגל, הוא יעבור אליה אם הוא יעבור מקבוצת קרסנודרסק השוויצרית. כדורגל מחר במוקדמות ליגת האלופות סיבוב שני, הפועל באר שבע תשחק מול אונבד ההונגרית. המשחק יהיה באצטדיון טוטו טרנר בשעה 20:00. שידור ספורט 1. גובלין יהיה לאחר שבוע בהונגריה. נאחל המון בהצלחה להפועל באר שבע במשחק שיהיה מחר באצטדיון טוטו טרנר במוקדמות ליגת האלופות סיבוב שני. כדורגל ביום חמישי ישחקו הקבוצות הישראליות במוקדמות הליגה האירופית סיבוב שני. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.